нашем канале Швили Фэмили. Меня зовут Юлия, и сегодня мы снова поговорим о недвижимости в Израиле. Этот вопрос стоит очень остро в нашей стране, ну и вот поэтому решила я снова осветить его. Где же я нахожусь? Вы скажете, какая недвижимость? За твоей спиной песчаные горы и подъемные краны. Но именно здесь через 4 года откроется крупнейший проект в Израиле, который называется проект Аэлев, проект 1000, и все это делается при поддержке мэрии города Ришон Лицион, город, в котором мы живем вместе с Мишелем. И сегодня я решила пообщаться с человеком, который, ну, приложил руку к этому проекту. Зовут его Мейр Чачкис, и он владелец компании Швироленд, и он ответит на все интересующие меня и вас вопросы. Тоба, сейчас мы находимся по бешетах בראשון לציון. עכשיו אנחנו רואים פה אדמה, ותגיד מה יהיה פה עוד כמה שנים. טוב, כמו שאתם רואים פה, זה מתחם האלף בראשון לציון, ופה אמור לקום 4 בניינים שלנו, של חברת שבירולנד, שאנחנו מובילים את כל המהלך פה, משלב הרכישה של הקרקע ועד שלב של הבנייה, כולל הליווי, כולל הכל. זהו. למה דווקא הפרויקט הזה ולמה דווקא המיקום הזה? כאילו, מה מיוחד במיקום הזה? כן, המיקום הזה, כפי שאתם רואים, הוא מיקום מרכזי במרכז הארץ, ליד צירי תנועה ראשיים, אם זה נתיבי איילון, כמו שאנחנו רואים את זה מאחורה, רכבת ישראל, הים, ובעצם אנחנו בעצם במרכז הארץ. מה גם שראש העיר פה הוא זה שיוזם את כל המהלך. אנחנו כבר נמצאים פה בשלבי בנייה מאוד מתקדמים של חברות כמו בנק דיסקונט, ויזה קל, בנק מרקנטיל, הפניקס שבונה פה את הקמפוס שלו, והביקוש פה הוא מאוד מאוד גבוה. אז מה אנחנו נראה ועוד כמה שנים זה ייקח שאנחנו נראה כאן את הפרויקט האלף כבר בגמר שלו? אז כמו שאתם רואים, העירייה סיימה כרגע את עבודות הפיתוח והתשתיות, הכבישים, חשמל, הכל בעצם מוכן. מה שנשאר כרגע הוא להוציא היתר בנייה. אנחנו סיימנו 80% ממכירה של כל המשרדים עד היום. בעצם נשאר לנו להוציא את היתר בנייה, שזה ייקח עד שנה. תוך שנה מתחילים לבנות, וזה ייקח עוד 3 שנים. זאת אומרת, בעוד 4 שנים, שתי המגרשים האלו כבר יהיו במסירה ללקוחות שלנו שיקנו פה. מה זה נותן לתושב רגיל? אני גם תושבת רשלצית, ומה הפרויקט הזה ייתן לי? הפרויקט הזה ייתן ערך מוסף למי שגר פה באזור. הוא יהיה קרוב לבית, הנסיעה תהיה ממש ממש קרובה, הנגישות היא מהירה מאוד, לא צריך לעמוד בפקקים של תל אביב ולהגיע שעה וחצי לתל אביב, שעה וחצי חזרה, באים לעבוד נטו. אנשים הבינו גם שבתקופה של הקורונה אי אפשר לעבוד מהבית, הם מאבדים צלם אנוש, נשארים כל היום עם פיג'מות, לא עובדים, הילדים והאישה משגעים אותם, ויש לנו בעצם ביקוש מטורף למשרדים הקטנים האלה. בשביל לתת ערך מוסף גם ללקוחות וגם להרוויח כסף ולא לשפוך כסף על שכירויות סתם. עכשיו בוא נדבר קצת על ההשקעה, כי בדרך כלל אנשים חושבים, אם אנחנו משקיעים אז רק בדירות ובדיור. אתה מדבר על המשרדים, יש הבדל בין ההשקעות האלה? בטח, ההשקעה בדירה צריך להשקיע הון עצמי מאוד מאוד גבוה, מעל מיליון שקלים, ועד שאת רואה את הכסף מבחינת אחוזי תשואה, התשואה היא מאוד מאוד נמוכה. במשרדים ההשקעה היא מאוד מאוד נמוכה, ובעצם חושפת הרבה לקוחות איך מרוויחים בתחום של הנדל"ן. לקנות היום משהו ב-330 אלף שקל, סך הכל היום ההון העצמי שצריך פה זה 150-160 אלף שקלים, שגם אותו אנחנו נותנים בפריסה של 12 תשלומים, זאת אומרת מי שקונה לא נחנק, ובעצם יכול להיחשף לעולם הנדל"ן ולהרוויח הרבה כסף מהמשרדים האלה. והמשרד שהוא מקבל כמה מטר זה בערך? מה הוא מקבל? אנחנו מוכרים משרדים של מינימום 30 מטר, בעצם מחלקים את העסקה לשני שלבים. שלב א', הרכישה של הקרקע ברגע הזה, שהוא ב-160 אלף שקלים, ועוד 170 אלף שקלים עבור כל עלויות הבנייה וכל ההוצאות שמסביב. הוא מקבל משרד של 30 מטר ברוטו, נותן לו משרד בסופו של דבר של 24 נטו. אנחנו מפצלים לו את זה לשני משרדים, 12 מטר ו-12 מטר. אנחנו גם חברת הניהול שתהיה פה במתחם. נדאג לו למצוא סוחרים. לכל חדר כזה בעצם הוא יוכל לקבל שכירות של בין 3,000 ל-3,300 שקלים.
תעשו בבת החשבון ותבינו איזה פוטנציאל של רווח ותשואה יש לכל מי שקונה פה עד היום. אז זאת השאלה שלי, נגיד היום יש לי בצד 150 אלף שקל. מה הביטחונות שאני מקבלת? איך אני מבינה בעצם שההשקעה שלי זו השקעה חכמה? כי אני לא מבינה בזה, פשוט יש לי כסף בצד ואולי אני רוצה להשקיע. טוב, הביטחון שיש קודם כל בשלב של הרכישה, שלפני בעצם שאת משלמת פה או שמה שקל אחד על הקרקע, את מקבלת קודם כל הערת הזרה. הערת הזרה מגנה עלייך מפני תרמיות או מבחינת משהו שאת חוששת שהכסף ילך פה לאיבוד. ויש פה משרד עורכי דין מאוד מאוד יוקרתי ומאוד מאוד ידוע בשוק, ממפירון, שהוא מלווה את כל הליווי מההתחלה ועד הסוף, והוא בעצם פורס את חסותו על כל מי שרוכש מאיתנו את הקרקעות האלו ואת המשרדים או כל עסקה שבעצם אנחנו משווקים אותה. ובסוף אני רוצה לשאול שאלה שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים, מה החברות שנכנסות לכאן, מה יהיה פה עוד כמה שנים ומי החברות שיתפסו פה את הפרויקט האלה. בעיקר חברות עוגן, עיריית ראשון לציון רוצה שבמתחם הזה יהיו חברות עוגן, וראש העיר דאג לזה באופן אישי שיהיו פה חברות מאוד גדולות, בנק דיסקונט, ויזה קל, מרקנטיל דיסקונט, פניקס, מגדל, פרשקובסקי, קרן GTLV, שהם בין השמות הכי גדולים בארץ, ובעצם אומרים הכל שאם הם בחרו להיות פה במתחם, אז כל מילה אחרת תהיה מיותרת. עכשיו עוד שאלה קטנה, מניסיונך, זוג צעיר, סתם דוגמה שאין להם עוד דירה, האם זה נכון להשקיע כבר במשרד, אם יש אפשרות כזאת? כן, הקרש קפיצה להגדיל את העון העצמי שלהם בעצם, זה המקפצה הכי טובה. לעשות בעצם בעסקאות עם תשואות הכי גבוהות ובהשקעה ממש נמוכה. כי בהשקעה של, כמו שדיברנו, גם אם ירכשו כרגע רק את הקרקע ב-160 אלף שקלים, הם רוכשים אותה פחות 40% מהמחיר שוק שלה. זאת אומרת, הם הרוויחו מעל 60% על הכסף שלהם באופן מיידי. אז ההון העצמי שלהם גודל. כמה עסקאות כאלה במהלך שנה, שנתיים, יגדילו את ההון העצמי שלהם ובסופו של דבר יוכלו להגיע לדירה משלהם או לנכס משלהם, ללא משכנתה וללא תלות אחרת. תודה רבה. Если у вас еще остались вопросы, обязательно пишите их в комментариях. Постараюсь ответить на все ваши вопросы. Ну и не забывайте лайки, колокольчики, и так вы не пропустите ни одно видео на нашем канале. До встречи. Пока-пока.